עשה איזה גימיק כדי למשוך אנשים. הוא חשב, אמר, טוב, אני אקח את המגבת, אני אניח אותה על הדלפק, ואני אכתוב שלט, על השלט, כל מי שיכול לתרום למגבת הזאת להתרומם מהדלפק, יקבל על המקום $150. טוב, הוא משך עם הגימיק הזה את כולם המשוגעים של העיר. כולם נכנסו, אמרו, קומי מגבת. כלום. אף מגבת. זוך, ריק, כלום. שום דבר לא קרה. עברו כמה חודשים, ובא ציה, התיישב מול המגבת, הזמין מרטיני, סוטת המרטיני, הזמין עוד אחד. אחרי המרטיני השלישי הוא מסתכל על המגבת ואומר, בוודאי שזה לא יעלה, אין לו כנפיים. אז הוא עשה לו כנפיים. זה בדיחת אוריגמי, כן? הוא אמר, טוסי מגבת! כלום. הזמין עוד שנייה, עוד אחד, הסתכל על המגבת ואמר, יש לו כנפיים, הוא אמר, בוודאי זה לא יעלה. אין לו זנב. עשה לו זנב. הוא אמר, טוסי מגבת! וכלום לא קרה. והוא קם והלך, והתיישבה במקומו זונה. הזונה מתיישבת, היא מסתכלת על השלט. היא אומרת, $150? שהוא יתרומם מהשולחן? מה הבעיה? קומי מגבת. נפלא, wonderful. Wie war es?